אנו עומדים במקום שבו, על פי המסורת הצפתית, שכנה במאה ה-16 הישיבה שבראשה עמד רבי יוסף קארו. רבי יוסף קארו, הידוע בכינויו מרן, נולד בעיר טולדו שבספרד בשנת 1488. בהיותו בן 4 שנים, התרחש שם הגירוש הגדול. משם הוא נדד בין מדינות שונות, בהם יוון, טורקיה, בולגריה ועוד. במסעותיו הרבה רבי יוסף ללמוד תורה עד ששמו הלך לפניו כעילוי עצום וגדול בתורה. רבי יוסף קארו הגיע לצפת בשנת 1535 ומיד נתמנה לחבר בבית דינו של רבי יעקב בירב, ושם אף הוסמך על ידו לרבנות. רבי יעקב בירב, שהיה מנהיג הקהילה היהודית בצפת של המאה ה-16, ביקש לחדש מחדש את הסמיכה ובכך לתת סמכויות הלכתיות מוכרות לבחירי הרבנים, ממש כפי שהיה נהוג בימי המשנה והתלמוד. לצורך המשימה המורכבת והחשובה, נבחרו 4 תלמידי חכמים מצפת, ובהם רבי יוסף קארו, שהיה מקובל על רוב גדול ומשמעותי של חכמי אותו הדור. רבי יוסף נחשב לגדול פוסקי ההלכה בעת החדשה. את רוב ימיו הקדיש להכנתו של החיבור בית יוסף, שבו בדק מחדש את כל ההלכה הרבנית על פי מקורותיה וסידר אותה מחדש. דרוש היה ידע רב, זיכרון מופלא וחריפות יתר, כדי לברר כיצד השתלשלו כל ההלכות והמצוות מן המקרא, דרך המשנה והגמרא, הפוסקים וכל הפירושים שנוספו במשך 1500 שנים. מלבד בקיאותו העצומה של המחבר, התאפיין חיבורו זה בשיטתיות מופלאה שאפשרה לו להכניס סדר לתוך סבך הנימוקים השונים. אולם עיקר פרסומו בא לו לאחר שפרסם את חיבורו שולחן ארוך, שהיה מעין עיבוד מקוצר של הבית יוסף. מבחינה היסטורית, ניתן לראות בחיבורו זה חיבור הנופל בחשיבותו רק מן המקרא והתלמוד. רבי יוסף קארו הוסיף וכתב חיבורים נוספים, ובהם המגיד מישרים והכסף משנה. שני חיבוריו הגדולים הקנו לרבי יוסף קארו מעמד מיוחד ובכיר בין כל בני דורו. המבנה המקורי של בית המדרש של רבי יוסף חרב ברעידת האדמה שהתרחשה בצפת בשנת 1759. נוכל להתרשם מתיאור המקום כפי שנכתב בידי רבי יחיא אלדהרי, תלמיד חכם מתימן שביקר בצפת בשנת 1569. וכך הוא כותב: ואבוא אל המדינה, והנה בתוכה שרויה שכינה. קיבה קהל גדול רחוק מסלף, כ14,000. ב18 ישיבות, ביון התלמוד ניצבות, שם ראיתי אור התורה. ובפרט, המאור הגדול, החכם, רבי יוסף קארו, אשר מישיבתו, חכמי צפת לא יסורו. והלך שבט אחת אל ישיבתו, לראות את יוקר תפארת גדולתו, והישב בפתם עם מזוזת השער, והחכם הזקן יושב על הכיסא, בפי הוא דורש על הנושא, ונושא ונותן על דרך הפשט והקבלה, החכם היקר והנעלה, לפניו כ200 תלמידים, יקרים ומעולים, יושבים על גבי ספסלים. בשנת 1837, חרב בית הכנסת בשנית, ושיקומו נמשך כ10 שנים. להנצחת מפעל השיקום נחקקה כתובת ארוכה אשר מוצבת על שני לוחות שיש מעל פתח הכניסה לבית הכנסת. 3 אישים חברו יחד כדי לשקם את בית הכנסת. נראה שהנזק היה כבד במיוחד בשל היותו בנוי בקומה העליונה של ביתו של רבי יוסף קארו. התורם העיקרי היה רבי יצחק גואטה, אשר תרם כספים רבים יחד עם שני שותפים לשיקום בית הכנסת. רבי יוסף קארו האריך ימים ונפטר בגיל 87. הוא נפטר בצפת בשנת 1575. מתחת לבית הכנסת מצוי בית מגורים וחצר קטנה. ובאחד מחדרי הבית חיבר רבי יוסף את ספריו השולחן ערוך והמגיד מישרים. רבי יוסף הודע גם בכינויו המחבר, משום שבחיבוריו הצליח לאחד ולחבר את כל קהילות ישראל מאז המאה ה-16 ועד לימינו אנו.